אני רוצה ללמוד מצוות תף הינחת, אף על פי שהמצווה נמצאת בפרשת ראה וקשורה לפרשת השבוע. אני אקריא את הפסוקים ואחר כך נבין את המצוות תף הינחת. מצוות צדקה. כתוב כך. בפרשת ראה, דברים תתואר, כתוב כך. כי יהיה בך אביון, מאחד אחיך, באחד שעריך בארצך, שהשם אלוקיך נותן לך, לא תאמץ את לבבך ולא תקפוץ את ידך מאחיך אביון. כי פתוח תפתח את ידך לו, ועבדת ותן ידי מחסורו אשר יצר לו. כתוב פה שאנחנו חייבים לתמור כמנים. עם ישראל נותן את הצדקה הכי הרבה בעולם. עשו חשבון, עם שנותן הכי הרבה צדקה בעולם זה עם ישראל. מדינת ישראל באמת בהתחלה הייתה נתמכת על ידי יהודי ארצות הברית. הצדקה של ארצות הברית, הבונס, היה חלק חשוב מאוד בקיום של עם ישראל בארץ. כתוב, באחד שעריך, אני לא יודע למה כתוב בארצך, אשר השם אלוקיך נותן לך לא תאמץ את לבבך ולא תקפוץ את ידך מאחיך אביון. אני יודע למה כתוב בארצך, זה מצווה שלא תהיה בארץ, גם מחוץ לארץ, תמיד היהודים היו עוסקים במצוות הזאת. ופה כתוב בפרשת השבוע, לכן אני חוזר לפרשת השבוע, וכתוב, וכי ימוך אחיך מתי ידו עמך והחזקת בו, גר ותושב וחיים, תדדל, יש מצווה לתת צדקה, יש מצווה עוד יותר חשובה, להחזיק אותו שלא יגיע להיות עני. על זה אנחנו נדבר קצת היום. אנחנו נדבר על הנושא הזה של החינוך בתף הינחת, במצוות תף הינחת זה. הוא נמצא שם בפרשת ראה, החינוך תף הינחת על מצוות הצדקה. אבל אני רוצה לדבר בעיקר על הנושא שכמו שאני הבנתי, אז אתם מבינים את הצדקה יותר מובנת לנו. כשאדם כבר עני וצריך תמיכה, אז עוזרים לו. אבל ליצור מסגרות שלא יתמוטט, זה לא כולם יודעים. פרשת השבוע, זה לא חלק, זה חלק מהמצווה, זה לא מצווה בפני עצמה, אז לכן לא מוכרת המצווה הזאת. תף עין תת. כן, עין חת כתוב שלא נמנע חסד והצדקה מאחי לבני ישראל. כל שכן מן הקרובים, לדעתנו חולשת עניינם, ויש בנו יכולת לסעדם. אז אני אומר, לא תאמץ את רבבך, ולא תקפוץ את רבבך, ופה מדברים שכבר אני, אני. אצלנו פרשת השבוע, וכתוב החזקת בו. מה זה החזקת בו, אומר רש"י, מה זה החזקת בו? אומר, חמור שיש עליו מסע ועומד להתמוטט, אם אתה תופס אותו, מסדר את המסע, אז הוא לא מתמוטט. אבל אם הוא כבר נפל, צריך חמישה אנשים שירימו אותו. ככה זה, לפני שאדם מתמוטט, קל יותר להציל אותו שלא לא, לא, לא יתמוטט, אבל אם הוא כבר יתמוטט, הרבה יותר קשה. לכן אנחנו היום ניגש לנושא הזה קצת שנלמד. פה כתבתי איזה פעם מאמר, או מישהו ביקש ממני שנכתוב מאמר על הנושא הזה, אז אני רוצה להקריא את המאמר שעסקנו בזה. בניין עולם מושתת על גמילות חסדים וצדקה. מקרא מעלה דיבר הכתוב, זה לא רק מצווה, אלא עולם חסד ייבנה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם שכל אחד חייב לעשות חסד. אדם לא יכול לקחת לעצמו בלי שייתן לזולתו. אדם רוצה לאכול, אז הוא חייב לעבוד. העבודה היא למען החברה, בכסף שהוא קיבל תמורת העבודה שלו וזה. ועוד כתוב במדרש רבה, שהחסד והצדקה הם המליצו בעד בריאתו של האדם הראשון כנגד המקטרים שלא יברא. נעשו שם מלכי השבת קיטים קיטים, אין אמרו יברא ואין אמרו שלא יברא. השלום והאמת התנגדו, החסד והצדקה היו בעד. ושלמה המלך אומר שצדקה תציל ממוות, הרי ששורש הצדקה זה חיות וחיים. זה ידוע שאם אדם נותן לאחרים הוא יותר בריא. אנשים שדואגים לאחרים, ולא לעצמם כל כך, אלה אנשים שמחזיקים מעמד יותר בקשיי החיים. טוב, מנותיה של מצוות הצדקה רבו לבאות, יש ספרים שדברים על זה, כמו מצדקה לרבי אלפן מזמיר, ספר צדקה לחיים של אורחי פלאג'י. גם אני הקטן כתבתי חוברת קטנה על העניין הזה של חשיבות הצדקה. ועכשיו אני רוצה להזכיר כאן הראש, הרבי עזרת הטור, סליחה, בעל הטורים, רבי יעקב בן הראש, העתיק את דברי הרמב״ם, הוא אומר שאין אדם מעני מהצדקה.
הוא מוסיף וכתב, הוא מאוד מאוד צריך אדם להיזהר בה יותר מכל מצוות עשה. עכשיו ככה, אלה, הוא אומר, יותר מכל מצוות עשה, יותר. למה? זאת אומרת, אנחנו רואים שלהציל אדם מעניות זה דבר חשוב מאוד, ואם האדם מרים עיניים מהדלקה, הוא נחשב כמו עובד עבודה זרה. מה הסיבה? אני מנסה, זה הסבר שאני מנסה להסביר. מדוע אם אדם מעלים אליו מהזקה, זה נחשב כאילו עובד עבודה זרה. אז ראשית כל, יש כאן חוסר אמונה בקדוש ברוך הוא, שקדוש ברוך הוא אמר שאדם לא יפסיד מהזקה. אז זאת אומרת, הוא לא מאמין, זה דבר אחד. דבר שני שנראה לי, הוא לא דברים במידותיו של הקדוש ברוך הוא, שקדוש ברוך הוא רב חסד. הגמרא אומרת במסכת סוטה, אחרי השם אלוקים גם תלכו, שצריך ללכת אחרי מידותיו של הקדוש ברוך הוא. אי אפשר ללכת אחרי כזה ברוך הוא, לא שוכלה, אלא מה הכוונה לברותו. ובמיוחד, אחד מהמידות של הקדוש הוא לדאוג ולחוס על העני מאוד. עניות קשה לאדם, זה אחד מהדברים שהאדם סובל מאוד מעניות. הגמרא אומרת שזה יותר מ-50 מכות שנאנשו המצרים בים סוף, ושם מדובר על איסורי איוב. זאת אומרת, שאיסורי איוב, למרות שהיה לו איסורי איוב, עניות עוד יותר קשה. וככה גם כתוב במדשמות, אין בעולם קשה מן עניות שהיא קשה מכל איסורים שבעולם, וכל איסורים לצד אחד, ועניות לצד אחד. זאת אומרת, זה שקול כנגד כל הצדות. עכשיו, את נתינת הזרקה לעני, וגם העזרה שתמנע מאדם לעבור לעניות, עושים את זה באופן ראוי, מכובד. כמו שהחינוך כאן, אנחנו צריכים לראות את החינוך בפנים, שאומר, נתינת הזרקה צריכה להיות בעין יפה, בשמחה ובטוב לבב. עוד אמור חזר, בסוכה ממתת עמוד מת. אמר רב עזר, אין צדקה משתלמת אלא לפי חסד שבה, שנאמר, זירו לכם לצדקה, אתה זורע בצדקה, אבל אתה קוצר לפי החסד שבדבר. הצדקה, מה שאדם נותן כסף לעני, זה הצדקה, אבל החסד זה הטיפול הנכון שעושים כדי שהצדקה תועיל לעני באופן המועיל ביותר. הנה על החסד גם כן אמור אבותינו, שאחד משלושה דברים שעולם עומד עליהם. עכשיו ככה, בתורה, מה שקראנו קודם, די מחסורה שהרסר לו זה מצוות הצדקה לעני. זה כשכבר אדם הוא עני. אבל יש עוד עידור, זה מה שאנחנו לומדים, וזה גם מדין תורה. למנוע את האדם מליפול. זה מעלת החסד הגבוהה ביותר שקיימת בצדקה. והיא החובה הגדולה לתת את הצדקה בדרך של חסד. למה? א', הוא לא מתבייש, ב', יותר קל. לא לעמוד בזה. לדאוג לאדם שלא תמות ידו, כדי שהנצרך לא ירגיש מבויש. הרב אמר ימונה סדר של צדקות, מה המעלות, איזה צדקה הכי חשובה, איזה צורה של צדקה היא נחשבת למעלה יותר גדולה. אז הוא אומר ככה, שהמעלה הכי גדולה בצדקה זה למנוע את האדם מלהגיע לעניות. מה שקראנו כעת בתורה, פרשת השבוע, חיימוך אחיך מתי ידו אל מה החזקת בו, אומר רש"י, אל תניחנו שיפול, ויהיה קשה להקימור, אלא חזקנו משעת מוטת יד. למה זה דומה? למסור של גבי החמור, עודן על החמור, אחד תופס בו מעמידו. נפל הארץ, חמישה אין מעמידים אותו. אז זאת אומרת, זה, אני עשיתי את זה לפי בקשתו של אחד שהיה עשיר גדול, והוא הפסיד את רכושו, ולכן הוא מרגיש שאם היו עוזרים לו, לא להתמוטט. אז הוא אמר לי שכדאי שאני אזכיר את זה, הוא אמר שאנשים לא תופסו, אנשים רגילים להבין שאני כבר יש עניין לעזור לו ולסייע בעדו, אבל מי שלא אני, לעזור לו שלא ייפול, זה לא כל כך מבינים את זה. אז לכן אנחנו מדברים על העניין הזה. אני חושב ככה לעשות את זה, בוא נקח. כתוב, מצוות צדקה רגילה, קראנו את פרשת ראה, שכתוב שם לא תמצא לך, ופה התורה אומרת באופן מיוחד, למה אנחנו, זה חשוב יותר למנוע אותו מליפול. א', מונעים ממנו את הבושה, נדע שאפשר לעזור לו בצורה מכובדת, על ידי הלוואה או מציאת מקום עבודה, זה דבר שמונע בושה מבן אדם. שניים, יש בזה גם טובת החברה, כשאדם כבר עני, צריכים כל הזמן לפרנס אותו, וזה עוד על הציבור כולו, זה מאוד מקשה על הציבור, שצריכים כל הזמן לפרנס את העניים,
ואם אנחנו היינו מסדרים לו מקום עבודה, אז בהתחלה היינו צריכים אולי להשקיע אפילו קצת יותר, מה שלעני פשוט, אבל בסופו של דבר החברה נמצאת נזכרת, היא לא צריכה לפרנס אותה כל הזמן, לפרנס את עצמו. לכן אנחנו הגענו למסקנה, אולי כדאי להזכיר, יש כל מיני קרנות היום, ברוך השם, יש הרבה קרנות של חסד, של הלוואות, של תמיכות, צדקות, אבל כדאי לעשות קרן מיוחדת דווקא, חוץ מצדקה, על קרנות כולם עוסקים בכל מיני צדקות, בסבתנה, לטפל במי שחולה, שצריך לדאוג לצורות הכספיות של הרפואה שלו וכדומה, אבל אולי לעשות קרן מיוחדת שהתפקיד שלה יהיה לדאוג לאנשים שלא יפלו. כמובן, זה צריך לעשות שזה יהיה מסודר, כי יש סכנה מסוימת בזה, כי אנשים שיודעים שיתמכו בהם, שלא יפלו, הם עלולים לעשות כל מיני עסקות אוויר, עסקות, כמו שקרה לקיבוצים, שעשו כל מיני עסקות מפוקפקות, ואחר כך הממשלה הייתה צריכה לעזור להם, אם אתה זוכר את התקופה הזאת של הקיבוצים. צריך לזהר מזה, צד אחד צריך לזהר ש... לא ינצל את הכסף, רשת כל שלא יהיו רמאים ממש, יגידו שהם צריכים את הכסף, זה דבר ראשון. אבל דבר שני, יש סכנה, הסכנה שפשוט יכול להיות שבני אדם יעשו כל מיני עסקות מפוקפקות, שהסיכוי להפסיד הוא גדול, ולא יתחשבו בזה, כי הם יודעים שהציבור אחראי להם, לדאוג להם. גם זה צריך לעשות את זה. אז... כדאי גם שהסיוע יהיה סיוע כזה של כמו הלוואה שיקבלו בחזרה, אף על פי שמצד הדין זה צדקה אמיתית, הוא לא חייב להחזיר את זה אם נותנים לזה בצורה של צדקה, אבל יש עוד דבר, גם כן צריך לדאוג לו, זאת אומרת, בצורה כזאת, לעני נותנים רק כדי להתקיים. אבל אם אנחנו רוצים להחזיק ידו של מישהו שלא יתמוטט, למעשה אנחנו מקיימים את המצווה בשלמותה, כי המצווה בשלמותה זה לתת לו שלא יהיה לו שום הבדל ממה החיים שהיו לו קודם, אפילו עבד לרוץ לפניו, כמו שמאוד מספרת שהילל רץ לפני אני בן טובים, לא היה את העבד שם, היה אני בן טובים שהיה רגיל, איך היה מקובל בזמנם שאנשים מכובדים, היה עבד רץ לפניו או לפניו את הדרך או רק סתם לכבד אותו. אני זוכר גם כן את הרב הראשי לפני 60 שנה, היה שמה שהולך עם מקל בר עם כסף, מולו, לפניו, זה היה כבוד. אז זה מה שהוא אומר, אז רק בצורה כזאת אפשר, כי אם נתחיל לפרנס, אנשים אני שמעתי לא פעם אומרים מה, אני אתן לו, לי אין דירה של שלושה חדרים, ואני צריך לעזור לו שיהיה לו דירה של שלושה חדרים, וזה לא נכון, זאת אומרת, אם הוא רגיל היה לשלושה חדרים, צריך לדאוג לו לשלושה חדרים, אף פעם שאני גר בדירה של שני חדרים. אבל זה קשה לבני אדם לעשות את זה, לכן אם אני תומך בו שלא יתמוטט, אז אני יכול להחזיר אותו למצב הטבעי שלו, והוא ידאג לעצמו. זה הרבה יותר טוב ככה. כן, במיוחד, היה באמת, היה פעם רב אושר פריינד, היה יהודי, שדאג לאנשים מסכנים שיהיה להם מקומות עבודה. עשה תחייה, דפוס, וזה דבר מאוד חשוב. ליצור מקומות עבודה לאנשים שדאגו סביבים. אני חלמתי על זה שאני אצליח לדבר עם העשירים הגדולים שלא ייתנו תרומות, שיעשו בתי חרושת, שהרווחים יהיו קטנים, אבל אפשר יהיה להשיג שם כל מיני אנשים מסכנים. העיקר שלא יפסידו, לא שלא ירוויחו, אבל בדרך כלל אדם שמשקיע כסף במפעל הוא רוצה שהמפעל יהיה רווחי ולא רק שלא יפסיד. אבל זה, לכן אז אולי מוסדות צריכים לעשות את זה. חפץ חיים היה, בזמנו היה חברה כזאת, קראו לזה סומך נופלים. אהבת חסד, בספר של החפץ חיים על אהבת חסד, הוא מזכיר את העניין הזה שיש מוסד שנקרא סומך נופלים, גם מביא נוסח של תקנות הקהילה. אבל היום גם כן יש כבר קצת מוסדות כאלה, אבל זה לא מספיק בולט בחברה. החברה לא שותפה לעניינים האלה. יש איזה מפעל כזה, אני שכחתי את השם שלו, גם היום. למנוע את הנפילות של בני אדם. גם כן, הגמרא אומרת שבמסכת בבא קמא לפעמים קורה משבר כלכלי. יש לאדם הרבה רכוש, אבל יש משבר כלכלי כמו עם הנדל"ן.
הוא לא יכול למכור את זה, לא יכול לממש את הרווחים. אז גם שם הגמרא אומרת שצריכים לתת לו, לעזור לו, שיוכל לעבור את המשבר. זה גם נקרא צדקה. הכי טוב היה אם היה נותנים לזה בתור הלוואה נוחה שיכול לשלם אותה. זה הכי טוב כי החברה תקבל חזרה את הכסף. אבל מעיקר הדין, מותר לנו לעשות, למנוע בן אדם שיתמוטט, וזה קרה עם הנדל"ן באמריקה. עכשיו, הרבה אנשים האלה מרחו שלא יכלו לממש את זה. אז גם כן צריכים לחשוב עליהם, זה גם צריך להיות בכלל הנושא הזה שלא לא התמוטטו. אבל כמובן, שאם אנחנו דואגים לקרנות כאלה, צריך גם להקים גוף בודק. זה קצת בעייתי, גוף בודק, זה כאילו חושדים בכל אחד. אבל מה נעשה שחזל אומרים? חזל אומרים שתכבד כל אדם כרבן גמליאל ותחשוד בו כליסטים. תן לו כבוד כאילו היה נשיא ישראל. ומצד שני, תיזהר ממנו כמו ליסטים. כי אם אדם לא נזהר, אז הוא יכול ליפול בפח. זאת אומרת, צריך לבנות חברה מסודרת. אז ככה. אז אם אדם, וחשוב שנזכור את הצדקה המעולה הזאת, למה? כי הגמרא נוצרת מורה, בשעה שאני הולך אצל בעל הבית, אומר לו פרנסני, אם מפרנסו מוטב, ואם לאו, כתוב בספר משלי, עשיר ורש נפגש, הוא עושה כל המשל. מה הכוונה של הפסוק? הקדוש ברוך הוא עושה את העשיר ואת העני. מי שעשה עשיר לזה, עושה אותו עני. עני לזה עושה אותו עשיר. רמז לדבר, את העני עמך. אני אמח, אם אדם לא עוזר לעני, אז הוא יהיה אני, כמו אני, את אני אמח, שלא יהיה חשב כמותו. עכשיו אני רוצה רק להיכנס לעוד פרט על המסר כספים. מסר כספים זה נושא מאוד חשוב, שעם ישראל נהג, דיברנו קודם, שעם ישראל נתן צדקה יותר מכל עם אחר בעולם. כבר אצל אברהם אבינו כתוב, בכל אשר נתן, ויתן לו מעשר מכל, בעל פי צדק. יעקב אומר, וכל אשר תיתן לי עשר עשרה נלך. אצל יצחק כתוב שחז"ל אומרים למה כתוב מצא מאה שערים כדי לתת את המעשר. עכשיו ככה, אנחנו נדבר קצת על המעשר כספים. אפשר היה לנצל את הנושא של מעשר כספים בצורה נכונה, אז אפשר היה, זה לא רק לתת לעניים אלא גם לרעיון שדיברנו כאן, שלמנוע אנשים מליפול, להתמוטט. הגאון מווילנה כתב לאשתו מילים חריפות מאוד בנושא הזה. למען השם, שתפריש את החומש כאשר ציוויתיך ואל תפרוט כאשר זאתיך, או לבן שלו תלמיד זו. כי בפחות מזה עוברים כל רגע על כמה לבים ועשים, ושכול כאילו כפו ותורג בשחס ושלום. כך הוא כתב במכתב שלו, בעיר לתרופה, וגם מבינה שייתן חומש. אנחנו, רמב״ם הביא את העניין הזה שאברהם אבינו נהג מעשר. זאת אומרת, יצחק את משמע הסלע, אומר ככה רבו, אומר ככה, שישה דברים נצטווה לנו, שאום נוסיף לנוח אלו מנחי, נמצא שאצל נוח פה ישועה מצוות. כן היה דבר בכל העולם של המצוות עד אברהם. בא אברהם ונצטווה יותר אלו במילה, והוא גם חידש את השחרית, יצחק הפריש את המעשר. הערבית שואל אותו, למה הוא לא מזכיר את אברהם אבינו? אברהם אבינו נותן מסור מכל. אני טוען שזה, למה הרמב"ם לא הביא את אברהם אבינו, שם זה לא היה רכוש שלו. זה היה שלה, שהוא לא לקח לעצמו, הוא יחזיר את זה לסדום, למלך סדום את כל הרכוש. הוא אמר, אם ייקח מסרוך נענן, מחוץ ולסרוך נענן, לא ייקח ממך. שם זה עוד לא ראיה שהוא נותן מעשר מהרכוש האמיתי שלו. יצחק לקח מעשר מהגדולים שלו. גם מה שיעקב עשה, למה הרב אמר לא מזכיר את יעקב? כי יעקב אבינו אמר, כל אשר תיתן לי עשר עשרה נדל"ן, זה יהיה בשעת הסכנה, הוא הלך לחרן ולא ידע מה שיהיה שם. ונודרים בזמן הסכנה, אז לכן הרמב"ם מביא דווקא מיצחק. אבל ביצחק זה לא כתוב בתורה, רק ברמז. וזו תורה שבעל פה הסבירה לנו, למה כתוב נמצא מאה שערים. הוא חזר שהוא, הרי יש עניין לא לשקול ולמדוד את הדברים, כי הברכה לא שורה, אלא דבר הסמוי מן העין. הוא חזר וידע מה עשרות. אז עכשיו, בכל זאת עומדים מיעקב. כתוב, עשר עשרנו לה, משם למדנו שיש מושג של חומש. הגמרא כן דורשת שזה חומש. עכשיו ככה, התוספות, מסכת תענית דף ט', הביא את הספרי. הם סוברים שמעשר כספים, זה כאילו, יש מקום להגיד
כתוב ככה. הספר אומר, עשרת עשרת כל תבואה זרחה, היוצא מן השדה, שנה ראשונה, זאת אומרת, הגידולי קרקע שלך, אתה חייב לתת מעשרת. אין לי אלא תבואה זרחה שחייב למעשרת, מעשרת. ריבית, פרגמטיה, וכל שהרווחים מנעים, תלמוד לומר, כל, המילה כל בא לרבו, כי היה אם יכול לומר את תבואתך. למה כתוב כל תבואתך, לרבות ריבית ופרגמטיה, וכל דבר שמרוויח, וזה של הספרים. זאת אומרת, וגם החיוב להפריש מעשר למצוות, אומר משנה ברורה שזה נמד מהחיוב של צדקה. זאת אומרת, מה זה הכוונה? פעם ראשונה, מהרווח, כל שנה עשרית מהרווח, אבל פעם ראשונה שאדם מקבל, זה בעיה קצת עם האנשים היום שמקבלים דירה מההורים, אם יתנו עשירית של הדירה זה הרבה כסף, לא יכולים לעמוד בזה. שאלו את סטייפלר מה לעשות, הוא אמר שיקנו את זה לאחד מהמשפחה, בתור, אני נת במשפחה, והוא יקנה לו את הדירה, את הדברים שלו. זה לא פשוט כל כך, אם אדם רוצה לקיים, למה יש היום, מי שאני לא נותן, לא נהגו לתת את המעשר, מי שלא מסתדר. להלכה כותב הרב גם כך, בא אני ושאל די מחסורו, ואין יד הנותן משגת, נותן לו גפי השגת ידו. כמה? עד חמישית נכסה מצווה מן המובחר, לא מה שחייבים, אלא רק אומר זה מצווה מן המובחר. אחד מעשרה מנכסה ונקרא בינוני, פחות מכן, אין לה הרעה. עכשיו, בימינו יש בעיה קצת. אף פעם אדם לא בא לאדם מסוים. זה יכול להיות קרוב שבא אל קרוב שלו, שיעזור לו. אבל היום בדרך כלל באים אל הקרנות, ואדם הולך לכמה קרנות. אז כתוב בהלכה שאם אדם מחזר על הפתחים, לא חייבים לתת לו, כי הוא הולך לאסוף מכולם. אז כל מה צריכים לתת לו משהו, אבל לא חייבים לתת לו יותר מדי. כי הוא לוקח לכולם, כשהוא בא רק לאדם מסוים, אז יש את הכלל די מחסורה שיצר לו. אבל אם הוא חזר על הפתחים, אין חובה לתת לו דבר מועד. אבל בכל זאת מנהג ישראל אצל הרבים מאוד, שמפרישים מעשר. חפץ חיים אומר שאפילו אם אדם נותן יותר ממעשר, אבל הוא לא נותן את זה בתורת מעשר, זה חבל. אבל למה? כשאדם נותן מעשר, הוא מחייב את העשר, כאילו, משתתף עם הקדוש ברוך הוא בתוך הפרנסה שלו. וכל פעם שנותן מעשר, אז זה כאילו אלוקים משותף אותו בפנים שלו. אני אקרא רק כמה מילים פה בנושא הזה. יש מי שאומר שצריכים בעיקר עובדים תורה, לכן ראוי, לפחות מי שלא אני לנהוג בעשירית מרווחה ובצדקה. ירושלמי משמע שיש חיוב ממש, שזה לא רק... לפי הירושלמי זה כנראה מקור של הגר"א, שמשמע שמע שיש חיוב לתת חומש. אומר הגר"א, כל השומר מעשר מובטח לו שלא יעבוד ידי איזה כלל. השומר חומש, מובטח לו שיתעשר. ועל ידי זה הוא משריש בליבו את מידת הביטחון. הלוואי שכל ישראל היו שומרים מעשר, והיה מתקיים הפסוק אפס לא יהיה בחייביות. אז הרב חסד של החפץ חיים בפרק כ' כותב, מי שנותן מעשר וחומש מכל מה שירוויחו, גדול הרבה יותר מאחד שנותן סתם צדקה, אפילו אם זה שנותן צדקה זה עובר את העשירית. למה? מי שנותן סתם צדקה, יש לו רק מצוות צדקה, אבל העסק שלו, אין לו יתרון על עסק אחר. מה שאין כן אלה שעסקם משותף, גם לגבי אם הוא נותן עשירית באופן קבוע, אז כאילו הקדוש ברוך הוא שותף בעסקים שלו. אז העסק גופו יש בו עניין גדול, שהוא עסק שיש בו מצווה, בפרט אם בעת שקיבל על עצמו מצוות מעשר או חומש, חשב עד שכל פעולתיו יתחיל את השם, מה יפה חלקו. זאת אומרת, לא די להפריש מעשר מהרווחים, אלא גם לייחד את זה בתור... עכשיו, אם היינו עושים את החינוך הזה לכל עם ישראל של מעשר, היינו לוקחים את הכספים האלה, יש כמה דברים חשובים שחשוב היום לחשוב על זה, מה לעשות, המצב של הציבור התורני, ולא רק התורני, קשה מאוד. מחירי הדירות היום ירקיעו שחקים, אי אפשר לעמוד בזה. אם כל אחד אפילו היה נותן שקל היום, והיו עושים את כל הכספים האלה ובונים שכונות זולות, היינו יכולים לשנות
מתערבת הרבה מאוד בחברה. או למשל, יש לי, עושה את זה קצת, יד אליעזר, או שאולמות צלוחות. אבל זה טוב שם, אבל אולמות צלוחות יש גם פיקוח מסוים, לא מספיק, אבל פיקוח מסוים שלא יהיה בזבזנות גדולה. מי שמזמין יותר מדי אורחים, לא נתמך על ידם. הם נותנים אולם זול יותר וגם מנות זולות יותר, בתנאי שלא יהיה יותר מדי הגזמה. לצערנו הרב היום בחתונות, מי שהולך לחתונות רואה את הבזבוז, החתונה מאוד יקרה. אני לא מדבר על ארצות הברית ששם זה שיגעון. חתונות של ארצות הברית מחוץ לארץ זה שיגעון. $125,000 אף אחד. זה שיגעון. כל מיני פרחים וזה טירוף מוחלט. פעם חתונה הייתה ביום שישי, כדי שלא יצטרך לעשות סעודה. אני עושה את זה ביום שישי, כל אחד היה מכבה את הטלפון, והיו באים לשמח את החתן והחלה. ככה היה פעם. עוד רבי נשפינקל, אני זוכר, עשה למשפחה, לבנות שלו ככה. כדי להגיד את הציבור שלו, לא לבוא את פרס, כי אם היית בחתונה, אתה יודע כמה זורקים אוכל אחר כך. זה נורא, המשפחה לוקחת הלוואות קשות. כדי משמה, הם צריכים להכין כאלה שם 400 איש. אם עושים חתונות רק מסעודה משפחתית, חתונה, כשאנו באים ויש אנשים מפורסמים, שבאים כבר ברוכים, אז עוד איכשהו אפשר להבין שיהיה באולם, אבל משמה הסעודה הזאת, זאת אומרת, כדאי מאוד שאנחנו נחשוב על הארגון, איך לעשות שהמקומות שמוקד אבטלה צרכניות זולות, או דיור לציבור שהיום אברך בכולל, איך הוא יכול לחתן את הילדים שלו? בשום פנים לא אוכל. הכל בא מצדקות, אבל זה חבל, זה עוד פעם, זה כבר מוצא לבזות את עצמו, יש נוסעים לאמריקה כמה חודשים, אז שעשויים גם היום, ובאמריקה גם כן כבר אין כסף. זה לא מה שהיה כבר. הנתינה של ילדי אמריקה היום הצטמצמה מאוד, זה לא נמצא בכלכלי שלהם. אנשים שאוספים כסף אמרו שזה שונה לגמרי המצב היום. הרחבות. אני באתי לאמריקה בשביל לתת שיעור, באו אנשים לתת לי כסף, בצדקה, אני לא ביקשתי בכלל. כנראה היה מקובל באמריקה, טוב, זה לא הסכומים גדולים, כל אחד נתן לי $100. אבל אמרתי לה, מה אני אעשה עם זה? טוב, אני אחלק את זה לעניי ירושלים. בסדר, לקחתי את זה, חילקתי את זה כאן לעני. אני אמרתי לה, אני לא באתי בשביל כסף, כי אני לא באתי בשביל בתור שליחות של משהו. אבל היה מקובל מאוד, היום זה כבר לא ככה. אז אני אומר ככה, שאפילו אולי היה כדאי שגוף ציבורי כמו מפעל הפיס יחשוב לא רק על בנייני ציבור, בתי ספר, זה גם טוב מה שהוא עושה, אין ספק. אבל אני חושב שאם היה חושב בנקודה הזאת, מה שאנחנו חושבים איך לעזור לציבור, זה אומנם תפקיד של הממשלה יותר, אבל הממשלה לא עושה מספיק. לכן אני חושב שאם היו לוקחים את הרעיון הזה וגם את הרעיון של המעשר, שהרבנים ואנשי ציבור יתחברו ביחד, אפשר להקל מאוד על שכבות של ציבור עני. וכדאי שהמצווה הזאת איכשהו נחשוב עליה, לא יודע אם אנחנו יכולים אדם פרטי לשנות את הדברים, אבל עצם הדבר שאנחנו יודעים את זה ומפרסמים את זה, אולי זה יעזור שיהיה מישהו שיחשוב על העניינים האלה ויקח את זה לתשומת ליבו. לעזור, להקים כל מיני גופים, לעזור לאנשים שלא יצטרכו לעבור להם מצב כזה.